שלום לכולם, אני מתבייש בשמו של בולי ואני אקרא את מה שהתבקשתי לקרוא. דרגה סמל ראשון, יחידה הנדסה, שנת 2002 באזור חברון. מעירים אותי בסביבות 12 בלילה, אומרים לי, טוב, אתה צריך לצאת לעשות חסימות בעיר. זה היה אני עם השופל ושני חיילי מג"ב עם הג'יפ שלהם. יצאנו לעשות, בסופו של דבר אני יכול לקרוא לזה די מסע הרס ברחובות חברון. לקחו אותי לעשות חסימות בכל מיני נקודות. עכשיו, אתה רגיל לעשות חסימה עם מה שיש. עכשיו, מה יש בתוך עיר? בתוך עיר יש לך מכוניות, יש לך פחי זבל, יש לך לפעמים טיפה הריסות של מבנים, יש לך איזה בית ליד איזה קיר, איזה חומה. דברים כאלה. מה שחשוב זה החסימה עצמה. אז אתה מוצא מה שיש באזור. אמרו לי, אני זוכר, בנקודה אחת, אמרו לי, תחסום פה. אני אומר, אין לי מה לחסום. אומרים לי, אתה רואה פה את המכוניות בצד? תיקח אותם, תשים אותם. מכוניות לא הרוסות, מכוניות טובות. עכשיו, קיבלת פקודה לחסום, אז אתה חוסם. באותו זמן לא היה לי כוח להתעסק עם סירובי פקודה, וזה למרות שידעתי שזה לא הדבר הכי תקני שיש לעשות. אבל זה דברים שעשינו, כי באותו זמן עשו ולא עניין אף אחד. לא הספיקה החסימה. נסענו לחפש עוד דברים. מצאנו פח אשפה, לקחנו את הפח אשפה, הבאנו אותו לשם, עושים סתם בלגן כדי שלא יוכלו לעבור. הייתה לי נקודה אחרת שהייתי צריך לחסום, אז תוך כדי ההריסה היה לי מקום שהייתי יכול לקחת ממנו קצת אדמה ואבנים, וזה היה צמוד לאיזשהו מבנה. אז תוך כדי שאני לוקח, התפרק לי הקיר שם, התפרק לי עוד איזה חומה באיזשהו מקום שעשיתי. המגבניקים מאוד התלהבו מהעניין הזה שאני כביכול הורס, למרות שאני עשיתי את כל ההריסות האלה לא בכוונה. משהו כמו 6 שעות זה נמשך. יש את זה בכל השטחים. כל החיילים אצלנו שהיו בתקופה הזאת עשו דברים כאלה.